תעופו לשם. אל תעלה. תעוף לשם. תעוף! תעוף מלא! אתה מצלם אותי, אתה דפוק. תעוף מפה. וואי, איזה תגנובים אתם, אימא. תעוף מפה, לא? למה הכנסת הצון שלך בעזרה? אתם נכנסתם לפה, מה אתה מבלבל את המוח? למה הכנסת אותך? אתה בכלל להיות פה, תעוף לצד שלך, תעוף. יש פה משטרה בצבא, יש לי שאלה לך, למה...